כאן קבוצה זין אחת סוגרים את השנה, לא מאמין איך זה עבר לי בשנייה. קבוצה שהיא טירוף עליה כל אחד חולם, לא מעכל עדיין שעכשיו זה יסתיים. יאללה, סיימנו שנה! יאללה, התחלנו! הקשיבו כולם, כאן זין אחת, הקבוצה הטובה בכפר. כל היום אווירה, חניכים ברמה ואני מאושר. נפתח אחת, אז נשאר כולם באים ופותחים ישיבה של החיים. עכשיו לי נשבר הלב כי את הקבוצה הזאת אני אוהב. הגיע הזמן שלי לעזוב את געגע אליכם בלי סוף. בבוקר קם למשק ובערב פנימיה, עכשיו נגמרת לי פה השנה. יאללה, סיימנו שנה! הגיע הזמן שלי לעזוב. שנה מטורפת שבה למדתי לאהוב. עברתי דרך עם חניכים ועם צוות מדריכים תותחים. אסיר תודה על 36 אחים ואחיות שנכנסו לי לחיים. עשיתם לי את השנה ובענק. שישיל חפשן זה כבר מזמן השם השני, והשנץ הקבוע בחדר צוות כבר מרגיש לי דמיוני. כל יום כאן היה פשוט הצגה, כי קבוצה שכזאת בחיים אתה לא תמצא. אז נשבע שאני אוהב פה את כולם, הלוואי ולא ייגמר לעולם. כאן קבוצה זין אחת סוגרים את השנה, לא מאמין איך זה עבר לי בשנייה. קבוצה שהיא טירוף עליה כל אחד חולם, לא מעכל עדיין שעכשיו זה יסתיים.